מסופר על רב אלחנן וסרמן, זכר צדיק וקדוש לברכה, השם יקום דמו, שהיה לו את הישיבה בברנוביץ'. הוא הלך, ככה היה מסתובב, פתחי נדיבים באמריקה, לאסוף כסף, נדבות, בשביל להחזיק את הישיבה. היה זה חורף גשום, הרחוב היה מלא בוץ ולכלוך, ורב אלחנן ככה היה מהלך בתוך הבוץ, והרגליים שלו ככה היו מלאות בוץ, והגיע לבית של איזה גביר גדול, והגביר הזה, היו לו בנות בבית, משפחה, והוא מכיר את הגביר, בא אליו קבוע כל שנה לאסוף כסף, והוא היה תורם ביד נדיבה, והגביר הזה היה מאוד מייקר תורה, מאוד מכבד תורה. אבל רב אלחנן כשראה את הרגליים שלו וראה את כל הבוץ וזה, ואת כל הרפש, הוא אומר, איך אני אכנס לבית של הגביר מהסלון? אני אדרוך על השטיחים, אני אדרוך על... זה לא... הלך מהדלת האחורית, דרך המטבח, לא מהסלון, ודפק שם. דופק, דופק, עד שאחת הבנות באה וראתה, שמי נמצא בדלת האחורית, האורפית, הגאון, רב אלחנן וסרמן, ראש הישיבה. היא מיד קראה לאבא שלה, ואבא שלה בא ורואה את רב אלחנן, ככה בקור, בגשם, נמצא בדלת האחורית. אמר לו, ראש הישיבה, למה אתה בא? מהדלת האחורית. למה לא מהדלת הראשית? אמר לו, תסתכל את הרגליים שלי, מה לבוץ, מה לזה, איך אני אכנס מהדלת הראשית? יש לך שם שטיחים, יש לך סלון, וזה. אז אני בא, מה מטבח פה? זה עדיין ריצוף, אפשר להיכנס ולשטוף את הרגליים, לנקות אותם, כי זה לא רוצה ללכלך. אמר לו, ראש הישיבה, איזה עוול עשית? מה עשיתי? מה חייתי ומה פשעי שעשית לי כזה עוול? אמר לו, איזה עוול? אמר לו, אני מחנך את הבנות שלי, מחנך אותם, לייקר תורה, לייקר תלמידי חכמים. מה עכשיו הם ראו? שהשטיחים שלי בבית יותר חשובים לי מרב אלחנן? מכבוד התורה? ספר תורה? השטיחים שלי בבית יותר חשובים? אני מתחנן לפניך. תחזור בחזרה. לדלת הראשית, ועם הרגליים שלך, על השטיחים הפרסיים, תיכנס ותדרוך, ותיכנס לסלון, ותשב על הקורסה עם הבוץ. כי זה כבוד התורה. שהבנות שלי, ילדיי בבית, יראו מה זה נקרא כבוד התורה. ספר תורה חי. אותו אדם זכה, ובנותיו זכו והעמידו אורות גדולים של תלמידי חכמים. למה? כי הם ראו מה זה נקרא לייקר תורה. ידעו מה זה כבוד התורה. אשרי מי שזוכה לדעת לייקר תורה ולכבד תורה, ולחנך את ילדיו לכבד תורה. לא לדבר על אף אחד. כולם צדיקים, כולם, כל אחד ואחד, כל הנחלים זורמים אל הים. כל גדולי ישראל, כל אחד בדרך שלו, כל אחד בנתיב שלו, כל אחד מכוון, כולם יחד. כתר ייתנו לך השם אלוקנו. כתר ייתנו לך השם אלוקנו. כל גדול וגדול, והיהלום הבוהק שלו, והנתיב שלו, איך לכוון את עם ישראל, ללכת לים הגדול, לדרך השם, דרך התורה והמצווה.